גרפים מכוונים נטולי מעגלים, כדוגמת הגרף שאנו רואים כאן, הם גרפים שפוגשים לעתים קרובות. פוגשים בהם למשל בתיאור קשרי היררכיה כגון, דנה היא הבוסית של דן, ואילו הוא המנהל הישיר של דינה. ברור שבגרף כזה לא תהיה מעגליות. דוגמה אחרת היא גרפים המתארים קשרי תלות. בשיעור הראשון דיברנו על גרף המתאר את הקורסים במחלקה למדעי המחשב ואת קשרי התלות ביניהם באמצעות תנאי קדם. מובן שגרף כזה חייב להיות חסר מעגלים, משום שאילו היה בו מעגל, לא הייתה כל אפשרות להשלים את הקורסים במעגל שכזה ולסיים את התואר. כדוגמה נוספת, נחשוב על פרויקט מורכב ממספר גדול של משימות קטנות. בין משימות כאלה יש לעתים קשרי תלות במובן שמשימה אחת איננה יכולה להתחיל לפני שמשלימים משימה אחרת. למשל, כשאנחנו מרכיבים ארון, לא מומלץ לנסות להרכיב את המדפים לפני שחיברנו את המסגרת. על כן, בגרפים המתארים קשרי תלות לא יכולים להיות מעגלים. ואם יש מעגלים, משהו בתכנון של אותה מערכת שגוי מן היסוד ודורש עיון מחדש. שאלה טבעית שעולה בהקשר של גרפים מכוונים נטולי מעגלים היא, כיצד לסדר את הצמתים בסדר עולה, כך שאם יש קשת מכוונת מצומת U לצומת V, אז V יופיע בסידור אחרי U. במילים אחרות, אם יש בגרף N צמתים, אנו רוצים לתת לכל צומת אינדקס מזהה בין 1 ל-N, כך שכל הקשתות בגרף מכוונות מצומת 1 לצומת אחר שהאינדקס שלו גבוה יותר. בהנחה שהצמתים בגרף מתארים משימות שיש לבצע, אז אם המשימה המיוצגת על ידי VJ תלויה במשימה המיוצגת על ידי הצומת VI, אז בהכרח I קטן מ-J. סידור שכזה נקרא לינאריזציה או מיון טופולוגי, Topological Sort של צמתי הגרף. הנה מיון טופולוגי אפשרי של הגרף שראינו. אתם מוזמנים לבדוק שאכן כל קשתות הגרף מכוונות מצומת 1 לצומת שני בעל אינדקס גבוה יותר. נשאלת כעת השאלה, האם לכל גרף מכוון נטול מעגלים קיים מיון טופולוגי? התשובה היא חיובית. על מנת למצוא מיון טופולוגי מתאים, כל שעלינו לעשות הוא להריץ סריקת DFS על הגרף ולחשב את זמני הגילוי והעזיבה של כל צומת, ואגב כך למיין את הקשתות לקשתות עץ, קשתות קדמיות, אחוריות וחוצות. על פי הטענה שהוכחנו לא מזמן, בגרף נטול מעגלים אין קשתות אחוריות. לכן, אם UV היא קשת בגרף, אז בהכרח זמן העזיבה של U גדול יותר מזמן העזיבה של V. כלומר, פוסט של U גדול מפוסט של V. מדוע זה נכון? ביחידה הקודמת דיברנו על מיון קשתות. ראינו שניתן להבדיל בין 4 סוגי הקשתות על ידי הקשר בין זמני הגילוי והעזיבה של שני הצמתים שהקשת מחברת. להזכירכם, זהו הקשר שגילינו. אם כך, מכיוון שבגרף נטול מעגלים אין קשתות אחוריות, אז כל הקשתות הן קשתות עץ או קשתות קדמיות או קשתות חוצות. בכל אלה מתקיים הקשר שפוסט של U גדול מפוסט של V. לפיכך, כל שעלינו לעשות הוא להריץ סריקת DFS ולסדר את צמתי הגרף בסדר יורד לפי זמני העזיבה שלהם. כך יובטח לנו שכל קשת בגרף אכן תקשר צומת מוקדם יותר במיון שמתקבל אל צומת מאוחר יותר. לכן זהו מיון טופולוגי כנדרש. הבה נסכם עם כך באופן מילולי את האלגוריתם שתיארנו כאן למיון טופולוגי. יש להריץ סריקת DFS על הגרף. נסמן ב-N את מספר הצמתים בגרף. נקצה מערך בגודל N שיהיה בהתחלת הריצה ריק. ואז, בכל פעם שאנו עוזבים צומת במהלך סריקת ה-DFS, נשים את הצומת הזה במערך שהקצנו, במקום הפנוי הראשון מהסוף. בסוף סריקת ה-DFS,
המערך יכיל את כל הצמתים בגרף ממוינים בסדר יורד על פי זמני העזיבה שלהם, ולכן הוא יתאר מיון טופולוגי של הצמתים בגרף. הנה הדגמה של פעולת האלגוריתם על הגרף שראינו קודם, כאשר בסריקת ה-DFS אנו סורקים את הצמתים בסדר לקסיקוגרפי. זמן החישוב של המיון הטופולוגי הוא כזמן ריצת ה-DFS, שהוא O של V, מספר הצמתים, ועוד O של E, שזה מספר הקשתות. זהו זמן לינארי באורך הקלט. אנו רואים עם כך ששלוש תכונות שונות של גרפים מכוונים, אי מעגליות, קיום מיון טופולוגי ואי קיום קשתות אחוריות, הן למעשה תכונות שקולות. לצומת הראשון במיון טופולוגי קוראים מקור, source, ולאחרון קוראים בור, sink. מכיוון שיתכנו לאותו גרף מכוון נטול מעגלים מספר מיונים טופולוגיים, ייתכן שניתן לזהות בו יותר מאשר מקור אחד ויותר מאשר בור אחד. אך תמיד יש לפחות מקור אחד ולפחות בור אחד. אז לסיכום, בשיעור זה למדנו על אלגוריתם הסריקה לעומק בגרפים מכוונים, וראינו כיצד אפשר להשתמש בו על מנת לבצע מיון טופולוגי, לינאריזציה של גרפים מכוונים נטולי מעגלים. בשיעור הבא נראה כיצד אפשר להשתמש באלגוריתם הסריקה לעומק על מנת לפרק גרף מכוון לרכיבים הקשירים היטב שלו. יישארו איתנו.